שלום מיכאל, כאן סמי הכבאי הגיבור, מתחנת הכיבוי פונטי פאנדי. וואו, שמעתי שאתה חוגג יום הולדת שנתיים, מזל טוב גיבור קטן, איזה יופי, אתה כבר ילד גדול. יופיטר הכבאית מוסרת לך דרישת שלום חמה. מיכאל החמוד, יש לך את הכוח לגדול כל יום. עם כל צעד שאתה עושה, לא חשוב כמה קטן. אתה מתקדם ממש כמו כבאית מהירה, תישאר ילד מתוק, סקרן ואמיץ כמו כבאי אמיתי, ותמשיך לשאוף גבוהה יותר, ממש אל קצה הסולם של הכבאית. המסע שלך רק מתחיל, ואני יודע שתמיד תהיה הגיבור של אמא ואבא. כשאתה מגיע לבקר אותי בתחנת הכיבוי, תביא איתך את עמית, אלמה ומותק. אני רוצה להיפגוש גם אותם. יום הולדת שמח מיכאל המתוק. אוהב אותך עד השמיים, ממני ומכל צוות תחנת הכיבוי של פונטי פאנדי, אנחנו מאחלים לך מזל טוב ועד 120 שנה להתראות! הכבאי מוכן, הוא יוצא